היורה, כתבה ריקי זקן. דו דו דו, טיפות גדולות יורדות. ר ר ר, הגיע היורה. מי מי מי, הראשון שבגשמים. פא פא פא, הנעל את המגף. סול סול סול, הנטר ימין ושמאל בין השלוליות. דו דו דו, טיפות גדולות יורדות. ר ר ר, הגיע היו ר. מי מי מי, הראשון שבגשמים. פא פא פא, הנעל את המגף. סול סול סול, הנטר ימין ושמאל בין השלוליות.